שלום, אני נועם, CTO, co-founder של הרבה רובוטיקס. אנחנו חברת מקם, אנחנו בונים מקמים לכל מיני אפליקציות רובוטיות. האפליקציה העיקרית שלנו זה מקם לרכב. תהליך הפיתוח התחיל בעצם מבניית סימולציה של הסביבה, סימולציות של ההחזרות, שבעצם מתארות כל מיני סצנות סטנדרטיות, סצנות שאתה אמור לפגוש בחיי היום-יום של הרכב. בנינו את הכל בסביבת מטלאב, והיינו צריכים לבחון סט גדול מאוד של פתרונות ואלגוריתמים שונים, ובעצם השתמשנו בכלים של מטלאב כדי לפתח את כל הדברים האלה וכדי לבחון ולהשוות ביניהם. ובסופו של דבר, גם בשלב האימפלמנטציה, השתמשנו במימשנו מודל פיקס פוינט, ואחרי זה מימשנו את זה גם בסימולי. ובעצם המעבר מאלגוריתמיקה למערכת עובדת, ל-POC עובד, שעובד בריל טיים, היה מאוד מהיר מבחינתנו. אז התהליך הזה של המעבר דרך סימולי בעצם חסך לנו וגרם לנו לקחת פרויקט שבדרך כלל לוקח שנה, שנה וחצי, ולממש אותו בפחות מחצי שנה. הוא חסכנו הרבה זמן, וגם אפשר לנו להיות הרבה יותר אג'ילים. האלגוריתמים שהולכים לעולם הרכב הם כל הזמן משתנים, אתה כל הזמן יוצא לשטח, הוא רואה דברים שעובדים, לא עובדים, ומשנה אחר כך בפועל. זה פלואו שזורם מאוד מהר, ואפשר בעצם להפוך את המימוש שלך להרבה יותר אג'ילי. הצוות של סיסטמטיקס כמובן עזר לנו המון בכל השלבים של התהליך, מהגדרת הכלים שאנחנו צריכים, וכמובן גם בתמחורים של הדברים, הסימולית, במעבר מסימולית ל-HBL, יש המון best practices, יש המון דברים שצריך לדעת, צריך לחשוב בעצם, האלגוריתמאים צריכים להתחיל לחשוב כמו אנשי סיליקון, אנשי FPGA, ומאוד עזרו לנו במעבר הזה ובהפעלה של הכלים.